אז ראינו איך אנחנו מגדירים פונקציה הפוכה, וראינו דוגמאות, שורש x היא הפונקציה הפוכה של x בריבוע, עבור x'ים חיוביים, שליליים, ושורש שלישי של x היא הפונקציה הפוכה של x בשלישית. אני רוצה לדבר על איך מוצאים את הגרפים, איך מוצאים גרף של פונקציה הפוכה. אז קודם כל תזכורת, מה זה גרף? אז הגרף של f, הפונקציה המקורית, זה אוסף הנקודות xy במישור שמקיימות שהם צמד מקור תמונה של הפונקציה. כלומר, הם מקיימות ש-f של x שווה y. ככה הגדרנו גרף, ככה בנינו גרפים. אז נגיד ש-f היא הפיכה, אם f הפיכה, אז פה נגמרה התזכורת. עכשיו אני ממשיך ובונה על הרעיון. אם f הפיכה, אז מה עושה הפונקציה ההפוכה? אם f שלחה את x ל-y, אז הפונקציה ההפוכה שולחת את y ל-x. אז f מינוס 1 שולחת את y, אז f מינוס 1 שולחת את y ל-x. אז אם xy הייתה נקודה על הגרף של f, מה זה אומר? זה אומר ש-f של x היה y. אבל אם f הפיכה, אז f מינוס 1 של y זה x. כלומר, f מינוס 1 של y זה x. זה להגיד ש-xy היא נקודה על הגרף של f. f של x הוא y, אז f מינוס 1 של y זה x. אז מה זה אומר? מה זה אומר על x ו-y? מה זה אומר על f מינוס 1? כמעט, לא xy על הגרף של f מינוס 1. נכון. ולכן yx על הגרף של f במינוס 1. כי מה זה הגרף של f במינוס 1? זה אוסף הנקודות במישור שמקיימות f מינוס 1 של הרכיב הראשון, זה הרכיב השני. f מינוס 1 של y זה x. האם זה ברור? אוקיי? אז בואו נכתוב דוגמה. למשל, נניח שיש לי פונקציה ששולחת את 5 ל-3. אם 5, 3 זו נקודה על הגרף של f, אז f של 5 שווה 3. לכן היא נקודה על הגרף. ולכן מה תעשה הפונקציה ההפוכה? f מינוס 1 של 3 תהיה 5. היא מחזירה את 3 לאיפה שהיא באה ממנו. אוקיי? סליחה. f מינוס 1. כן, היא מחזירה את 3, את ה-y, ל-x שממנו הוא בא. נכון? אז הפונקציה הזאת, את 3 שולחת ל-5, ולכן 3, 5 על הגרף של f מינוס 1. בסדר? איך זה ייראה בסרטוט? איך זה ייראה בציור? הנה. אז הנה מערכת הצירים שלנו. זה ציר X. זה ציר Y. ובואו נעשה עם המשל הזה. אז אני רוצה את הנקודה 5, 3. אז נגיד שפה זה 5, ופה זה צריך להיות קצת פחות, נכון? פה זה 3, אז הנה הנקודה 5.3. זו נקודה על הגרף של f. הנקודה 3.5 תהיה זה 3, זה 5, 3.5 תהיה כאן, זאת 3.5, היא תהיה על הגרף של f מינוס 1. ואם יש לי נקודה, נגיד 4, 1, אז 1, 4 תהיה על הגרף של f מינוס 1. וכן הלאה. לכל נקודה a, b,
ב-A תהיה על הגרף של F מינוס 1. אז מה זה אומר? איך ייראה הגרף? אז אני אצייר פה את האלכסון במקווקו, את הקו האלכסוני הזה, שזה פשוט ה-Y שווה X. זה כל הנקודות מהצורה X פסיק X, 1, 1, 2, 2, 3, 3 וכן הלאה, זה Y שווה X. ונגיד שהגרף של F, בואו נעשה את F באדום ואת F מינוס 1 בסגור. אז נגיד שהגרף של F הוא משהו כזה. נגיד שהוא הולך ככה. הנה. איך ייראה הגרף של F מינוס 1? אז זה F. איך ייראה הגרף של F מינוס 1? אני צריך להיזהר, כי אני הולך לטעון שהיא הפיכה, אז אני לא יכול לעשות אותה לא חד-חד ערכית. אז אני אתקן אותה שהיא תהיה חד-חד ערכית. הנה. אז איך ייראה הגרף של F במינוס 1 עם 3, 5 פה? עם 3, 5 נמצאת פה. אז, סליחה, עם 5, 3 נמצאת פה, אז 3, 5 נמצאת פה. ואם נגיד הנקודה הזאת, צריך לפתוח פה את כל הטושים, לעשות קצת סדר. הנה. אם הנקודה הזאת, מי זאת? זאת נגיד 2, 0 נמצאת על הגרף של F, אז 0, 2 הולכת להיות על הגרף של F מינוס 1. מסכימים? וכן הלאה. אם הנקודה הזאת נמצאת פה, זאת נגיד 6, 5, אז הנקודה 5, ש... גם לא יכולים, מה? נגיד 6, 5, אז הנקודה 5, 5, 6, שהיא איפשהו פה, תהיה על הגרף של F מינוס 1. בסדר? ומזה מתחילים לראות מה הולך להיות הגרף. הגרף הולך להיות פשוט שיקוף תמונת ראי ביחס לאלכסון הזה. זה לא תמיד קל לצייר את זה, בייחוד אם מנסים להתחכם ועושים ציורים לא מאוד פשוטים עבור... הנה, זאת תהיה F במינוס 1. תכף נעשה דוגמאות יותר, פחות יצירתיות. אז הנה הנקודה 6, 5 על הגרף של F, אז 5, 6 על הגרף של F במינוס 1. וכל נקודה, בדיוק החילוף תפקידים בין X ל-Y, נותן את הסימטריה הזאת ביחס לאלכסון. האם זה ברור? בסדר? בואו נכתוב את זה. אז מסקנה, אם A פסיק B באופן כללי, על הגרף של F, אז... b פסיק a על הגרף של f במינוס 1. לכן, הגרף של f במינוס 1 הוא שיקוף, או איך אמרתי קודם, תמונת ראי הוא שיקוף, או בסוגריים, תמונת ראי של הגרף של f, ביחס, המראה שביחס אליה יש את השיקוף, ביחס ל-y שווה x, ביחס לאלכסון הזה. בסדר? האם זה ברור? בסדר? אוקיי. אז אני רוצה לעשות דוגמאות. דוגמאות. אז דוגמה ראשונה, פשוט נעשה את הדברים שראינו. אז התחלנו מ-f של x שווה x בשלישית. זאת תהיה דוגמה אחת. אז איך נראה הגרף שלה? עכשיו אני אצייר יותר בזהירות. נעשה כמו קודם, נעשה באדום. קודם כל נעשה פה את ה-y שווה x, אנחנו חייבים אותו בשביל לשקף ביחס אליו. באדום נצייר את f, את x בשלישית, היא נראית ככה. x בשלישית נראית ככה. אוקיי? אז איך ייראה הגרף? אז באדום זאת x בשלישית. איך ייראה הגרף של f במינוס 1? אני צריך תמונת ראי ביחס לאלכסון,
לי נוח להסתכל על זה ככה, כדי לעשות את זה כמו שצריך. אז אני עושה תמונת ראי ביחס לאלכסון. אתם אמורים, כשאתם מסתכלים ככה, לראות בדיוק סימטרי. אוקיי? זה לא מפסיק לרדת. יש פה אשליה מסוימת, אבל בסדר. אז זאת שורש שלישי של X. כך נראה הגרף שלה. אוקיי? אנחנו נדבר בהמשך יותר בהרחבה על שורשים ובכלל על עוד כל מיני משפחות של פונקציות שאני רוצה להכיר היטב. אבל הנה הצצה ראשונה לגרף של שורש שלישי של X. שיקוף ביחס ל-Y שווה X של X בשלישית. בסדר? ברור? אוקיי, הנה עוד דוגמה. אז נכתוב F מינוס 1 של X, זה שורש שלישי של X. אני מזכיר לכם, אולי לפני העוד דוגמה, הערה, כזכור, אנחנו כותבים גם את f במינוס 1 כפונקציה של המשתנה x. אם הייתי רוצה לכתוב אותה כפונקציה של y, אז זה כבר היה די סמטוחה בציור הזה במערכת צירים xy, כי פה אנחנו מציירים רק y'ים שהם פונקציה של x, זוגות xy שה-y הוא f של x, אז לכן אני מסתכל על זה ככה, פה ה-X'ים, פה ה-Y'ים. אם הייתי רוצה להפוך, הייתי צריך להסתכל על זה ככה וקצת בלגן. אבל פה לשתיהן אני קורא פונקציה במשתנה X. בסדר? ברור ההערה הזאת? דיברנו על זה בקליפ הקודם. בואו נראה עוד דוגמה. עוד שתי דוגמאות אפילו. אז דוגמה 2. בואו נסתכל על F מ-R פלוס ל-R פלוס, שנתונה על ידי F של X שווה X בריבוע, אמרנו שאז אני יודע להפוך אותה. הנה, זה X, זה Y. אני מצייר רק את הרביע הראשון של המישור, רביע 1, 2, 3, 4, כי רק פה יהיה חיים לציור שאני הולך לצייר, כי היא מוגדרת רק מהאי שליליים לאי שליליים. אז איך נראית X בריבוע? נראית משהו כזה. זאת X בריבוע, זאת F שלנו עכשיו. הנה האלכסון Y שווה X שאני זקוק לו. אז זה Y שווה X. ולכן איך תראה שורש X? הפונקציה ההפוכה. F מינוס 1 של X, שזה שורש X, שמוגדרת מהטווח של F, זה התחום שלה, לתחום של F. זה הטווח שלה. והיא נראה תמונת ראי. הנה. ככה נראית שורש X. זה הגרף שלה. אוקיי? ואין לה חיים עבור X'ים שליליים. שורש של מספר שלילי לא מוגדר. היא מוגדרת רק עבור X'ים חיוביים. רק שם אפשר להפוך את X בריבוע. אז זה הגרף של שורש X, נראה משהו כזה. בסדר? מניח שרובכם ראיתם אותו אי פעם כבר. עוד דוגמה אחת, אני דווקא חוזר לדוגמה הראשונה שעשינו, F של X שווה X ועוד 2, סיכמנו ש-F מינוס 1 של X זה X פחות 2. ההפך של להוסיף 2 זה להחסיר 2. איך זה ייראה בציור? אז הנה האלכסון. אז זה y שווה x. ואיך נראית x ועוד 2? ציירנו אותה, היא עוברת בנקודות מינוס 2, 0 ו-0, 2. אז זאת x ועוד 2. אז מה התמונת ראי שלה ביחס לאלכסון? זה x פחות 2. אז בלי לדעת כלום אני יכול לצייר אותה ככה, פשוט תמונת ראי של זאת ביחס לאלכסון. ואם אתם רוצים להשתכנע לפי נקודות, זה גם קל. כלומר, כש-X הוא 0, ה-Y צריך להיות מינוס 2. זאת הנקודה פה. 0 מינוס 2. וכש-Y הוא 0, אז X הוא 2. כי כש-X הוא 2, 2 פחות 2 זה 0. זאת הנקודה הזאת. אוקיי? אז ככה נראית
הפונקציה הפוכה. ועוד הערה שכדאי להעיר, אמרנו את זה קודם. כמו ש-x פלוס 2 היא ההפוכה של x מינוס 2, x מינוס 2 היא ההפוכה של x פלוס 2. כמו ש-x בריבוע היא ההפוכה של שורש x, שורש x היא ההפוכה של x בריבוע. יש פה תפקידים סימטריים של אחת ביחס לשנייה. בסדר? אז עד כאן לגבי איך מציירים גרפים של פונקציות הפוכות. הדבר האחרון שאני רוצה לומר על פונקציות הפוכות, בקליפ הבא, זה איך מוצאים פונקציה הפוכה לפי הנוסחה. כלומר, פה סרטטנו את הגרף, ידענו איך נראה הגרף, מצאנו את הפונקציה ההפוכה, פה פשוט ידענו, אבל מצאנו איך נראה הגרף של הפונקציה ההפוכה. אבל נניח שאני לא יודע מי היא, ואני לא יודע לצייר את הגרף, איך אני בכל זאת מוצא את הנוסחה שלה? אז זה בקליפ הבא.